שלום וברוכים הבאים לתוכנית הבישול שלנו, סבתא בישלה רצפט. לי קוראים עינת ואני שמחה שחזרתם אלינו. אנחנו היום נדבר עם יאיר ברקול, שהוא בעצם חבר ועד בארגון, וגם בעברו שימש בתפקידים בכירים רבים, גם במערכת החינוך וגם בשירות הציבורי. אז כמו תמיד, קודם כל אנחנו מתקשרים, מדברים עם יאיר, ואחרי זה נעבור למתכון. אז בואו נתקשר. שלום יאיר. כן, מדבר. שלום, מדברת עינת, מה שלומך? בסדר, תודה. יופי, אז יאיר, אנחנו עכשיו בתוכנית הולכים להכין את המתכון שלך, ורציתי okay. לדעת, קודם כל, מאיפה המתכון? מהמם. ויש לי שאלה, כתבת לי מתכון לפשטידת תפוחי אדמה, אבל היה לזה שם בבית אחר? בבקשה? היה לזה שם אחר בבית? קראו לזה בגרמנית קרטופל פשטידה. יפה, יפה מאוד. ויש לך איזה זיכרון מסוים מהמתכון הזה? כן. יפה מאוד. אז עכשיו אני הולכת להכין את המתכון. יש לך איזה טיפים לתת לי בנושא? כן, בטח. בהחלט, אנחנו נעשה את זה ככה. ואני זוכר שעוד באיזשהו שלב, תמיד יזהו, הוא צריך לשמן את תבנית האפייה, כדי שהפשטידה לא תתאבק. כן. בסדר. השאלה בפרוטה שניתן לזה באופן ויראלי, עבר מהרבה מאוד מקומות. שאנחנו, כרגע אנחנו של רודי, אנחנו נפגשים לפחות פעם בשנה כל החבורה, ותמיד, וכשרודי איתה, כן. הייתה מביאה את הפשטידה, ומצאה חן בימי כולם, ואז יפיצה בוואטסאפ ובכל דרך אחרת, יפיצה את המרשם, זה עבר הלאה. נהדר. וכנה לגבי עוד מפגשים, המפגש שלנו, קוראי קורס קצינים, שאנחנו נפגשים.
נפגשים פעם בחמש שנים. אז גם שם, מדינה, מדינה ערבי, אנחנו מדברים את הפשטינה הזו, אז כולם שואלים, אה, אפשר כזאת בקיצור, המקשר מופץ בצורה... כן, אין. אין ספק שהפצתם את זה ממש ברחבי המדינה. מעולה. מעולה, תודה רבה. אנחנו הולכים לבשל. ונספר לך איך היה. תודה רבה. ביי ביי. אז זה היה יאיר עם הרבה סיפורים מעניינים. ועכשיו אנחנו עוברים להכנת המתכון. קודם כל, איזה רכיבים אנחנו משתמשים. אז יש לנו כאן, אני, שישה תפוחי אדמה גדולים, שקילפתי כבר, שמתי במים כדי שהם לא יכשירו, ישחירו, סליחה, אנחנו קילפנו את זה מראש. היו לי גם כמה קטנים, אז פשוט עשיתי כאן שבעה, כי כדי שזה יאזן את זה קצת, רצוי גדולים. יש לי בצל אחד, כפית מלח, קצת פלפל שחור גרוס, חצי כפית של אבקת אפייה, שתי ביצים, יש לי רבע כוס שמן, שמן צמחי כלשהו, אני מעדיפה קנולה, וחצי כוס קמח. מתכון מאוד מאוד פשוט, אנחנו נחבר את הכל, אני גרד את התפוחי האדמה על הפומפייה הדקה יותר, וגם את הבצל, ובעצם הכל מתחבר ביחד. אז אנחנו נתחיל בעבודה. אוקיי, אז אני כבר סיימתי את כל תפוחי האדמה, אני מסיימת עכשיו את הבצל לגרד. אני ממשיכה על אותה פומפייה, אין טעם אחרת, זה גם משתלב ביחד. ואנחנו מסיימים עוד שניונת את הבצל. ונעבור להרכבת המנה כולה. לפני שאני מרכיבה את הכל, אז בעצם אני יכולה, אני צריכה להעביר את זה דרך מסננת, גם יש כאן הרבה מאוד נוזלים. לי, אצלי בבית גם עשו את המתכון הזה, שהוא מאוד דומה, ואני זוכרת את אבא שלי, עומד עם חיתול, ומעביר את הכל דרך חיתול. לי היום אין חיתול, דווקא הייתי שמחה לעשות את זה באותה צורה, אבל אני אעביר את זה דרך מסננת, ואז אנחנו נוציא את כל הנוזלים, ניתן לזה להתייבש, ואז נרכיב בעצם את המנה. אז בואו ניקח רק עוד כלי, כדי שנוכל לסנן את הנוזלים. הבאתי כאן שני מסננות, נראה מה יותר נוח. לוקחת כמות, פשוט מעבירה, ולוחצת. תראו כמה נוזלים יוצאים. המון נוזלים. אנחנו נוציא כמה שיותר, ללחוץ. האמת היא ש... נוח עם היד, מאוד נוח לקחת מצקת רחבה וללחוץ עם המצקת ואז מוציא עוד יותר נוזלים ואני מעבירה את זה, את מה שיבש לכלי השני. אני כל פעם אקח קצת, אני רוצה לנסות את המסננת השנייה שיש לה טיפה זה יותר רוחב, אז אולי אני אצליח להכניס יותר בה ואני לוחצת. ולוחצת, מוציאה את כל הנוזלים, אתם יכולים לראות את הנוזלים, יוצאים, ואני אעשה את זה פשוט בכמה פעמים, עד שהכל יוצא יבש לחלוטין, ואעביר את זה לכלי השני שלי. נעשה עוד סבב. אוקיי, אני ממש בסוף, סחיטה אחרונה של הסיבוב האחרון, יש פה המון המון מים שיוצאים, ולחץ לחיצה אחרונה,
ונעביר לפה, יש לי פה את כל התערובת, את כל המים, אני שופכת לכיור, אני לא צריכה אותם, זה מלא בעמילנים. גם הוצאנו את העמילן, וגם הוצאנו את הנוזלים, ואנחנו יכולים לעבור להרכבה. אז אני אקח את התערובת הסחוטה, היא ממש, אתם יכולים לראות, זה ממש יבש, ואני אצרף לה עכשיו כך. יש לי פה שתי ביצים שאני מצרפת לתערובת. יש לי את הרבע כוס שמן. כל ביחד. חצי כוס קמח. כפית מלח. קצת אפייה, אני לוקחת חצי כפית, בעצם ההפקת אפייה טיפה נותנת לזה יותר אוויריות, רכות, שזה לא יהיה ממש קשוח, חצי כפית, ופלפל לפי הטעם. אני אתחיל לערבב הכל ביחד, אני אקח משהו את זה כך, לערבוב. ואני אגיד לכם ככה, המתכון הזה, ראיתם כרגיל, אני מאוד אוהבת אורים פשוטים שיוצאים מאוד מאוד טעימים, אנחנו מערבים הכל ביחד. עכשיו אפשר לעשות איתו המון המון דברים. קודם כל, אפשר להוסיף לו, לפי מה שבא לנו, אם זה עזבי טיבול למיניהם, פטרוזיליה, שמיר, ננה, כוסברה, כל עסק טיבול, בצל מטוגן, בנוסף לבצל הרגיל, שום, כל דבר שנוסיף, פטריות אפילו בפנים, כל דבר שנוסיף, ייתן טעם ממש כיד הדמיון. מלבד זה, אנחנו יכולים להפוך את המתכון הזה לטבעוני. איך אנחנו עושים את זה? מוצאים פשוט את השתי ביצים, ובמקום השתי ביצים אנחנו שמים 4 כפות טחינה. זה הכל. ואז המתכון הוא בעצם טבעוני, אז אם יש לכם במשפחה אנשים שהם טבעוניים והם לא רוצים לאכול ביצים, פתרתם את הבעיה בקלות רבה. מעבר לזה, אצלנו במשפחה עשו את המתכון הזה גם בפסח. ובפסח, פשוט בלי הקמח, זה הכל. במקום הקמח, אפשר לשים קמח מצה, אפשר לשים קמח טף, שזה קמח מיוחד. במיוחד לאנשים שאוכלים ללא גלוטן, אפשר לשים קמח תפוחי אדמה. כל השילובים האלו בעצם נותנים לנו את אותה תשובה כמו שהקמח הרגיל נותן. אז בעצם לקחנו מתכון שיכול לשמש בכל מיני צורות, ואז כל מי שיש לו איזשהו הגבלה, יכול להפוך את המתכון הזה לשלו. מלבד התוספות שאתם יכולים לשים כראות עינכם. אז הכל מעורבב, היטב, ביחד, מאוד פשוט, כמו שראיתם, וכל מה שנותר זה להכניס את זה לתוך פיירקס מלבני, ולתנור. אני חיממתי מראש את התנור ל-200 מעלות. קח את הפיירקס שלנו, אנחנו נשמן אותו כמובן, כדי שלא תהיה לנו, שלא, לא תדבק לנו. אתם יכולים לשמן עם איזה שמן שאתם רוצים, אני אוהבת לעבוד עם הספרי, וטיפונת אחרי זה לתת לו שהוא לא יהיה לנו יותר מדי. ככה ניגוף קל, נייר סופג, ופשוט נעביר את הכל לתוך התבנית. מצוין, ואנחנו נשטח אותו בצורה כזו. פשוט, קל, טעים, תוך שעה יש לנו ממש מעדן, וככל שתרצו להוסיף, יהפוך לעוד יותר מעדן. אני יכולה להגיד לכם שאני זוכרת שאצלי בבית היו שמים מורחים ככה עם היד, טיפונת שמן זית מעל, כדי שזה יקבל קצת יותר צבע מלמעלה. אז אני אעשה את התוספת הקטנה הזאת שלי למתכון. מהבית שלי, כדי שאנחנו באמת נקבל איזושהי השכמה יפה. לא הרבה, פשוט עם היד, כשאנחנו משליחים, אני מוסיפה עוד טיפונת שמן,
למעלה, וככה תצא לי פשטידה שלמעלה, יש לה איזושהי קריספיות נעימה וטובה. מתי מעלות? פשטידה, הנה אתם יכולים לראות, רואים? ולתנור, אנחנו ניפגש כשהפשטידה תהיה מוכנה, נוציא אותה מהתנור אחרי שעה, ואתם יכולים להציץ קצת קודם, אני תמיד ממליצה, תנורים משתנים מאחד לשני, אז זה 200 מעלות צריך להיות, אבל זה לא תמיד אותו דבר. אני שמה לשעה, תבדקו אחרי 45 דקות, אם זה תפס צבע, אם זה נראה לכם מוכן, תוציאו. אם לא, תמשיכו לשעה. אנחנו ניפגש יותר מאוחר כשזה יהיה מוכן. אז עברה שעה ואנחנו ניגש לתנור, נוציא את הפשטידה שלנו. וואו, איזה צבע יש לה, מהמם, מקווה שאתם רואים את זה. עכשיו אנחנו נפרוס לנו פרוסה ונגיש אותה. עכשיו אני בזמן שחיכיתי, הכנתי, כשאנחנו כבר בערב, וזה הרי לפעמים זה מוגש כתוספת לאוכל, אבל אנחנו בארוחת ערב, אנחנו לא, אין לנו תוספות כרגע. עשיתי סלט קטן והכנתי רוטב על בסיס צזיקי, שזה יוגורט עם מלפפונים, שמיר, קצת שום, כך שיהיה איזשהו טיבול, ואני אראה לכם את הצעת ההגשה שלי לערב. נפרוס פוסה. פוסה יפה. נוציא אותה, בואו נראה שזה יצא לנו יפה, לפעמים קטנו, אתם יודעים, בפשטידות הפוסה הראשונה, יכולה טיפונת, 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 לצאת לנו ככה יותר על העוקם, אבל דווקא זאת היא בסדר גמור. בואו נעשה צלחת נוספת, תמיד אני אוהבת לעשות שתי צלחות. נפרוס לנו פה עוד פרוסה. שזה ריח ממש טוב. האמת היא שגם בשבילי זה ריח של בית. יפי. ואחרי שאני פורסת, אני אקח מהרוטף ששמתי, שהכנתי מראש, סליחה. נטבל פה, נשים קצת מעל. וגם לפרוסה הזאת, קצת מעל. וקצצתי. מעט שמיר, נפזר מלמעלה. וזהו, והאמת היא שמאוד פשוט עם סלט ליד, אפילו לארוחת ערב, תראו כמה נחמד, כמה טעים. זהו. זה היה המתכון שלנו. אני רוצה להודות לכם שהייתם איתנו שוב היום, ואני מקווה שנתראה בפעם הבאה. תודה רבה. ביי ביי, בתיאבון.